אומר הרמב״ם, חייבים אנו להיזהר במצוות צדקה יותר מכל מצוות עשה. קורא לכם לשון הרמב״ם. חייבים אנו להיזהר במצוות צדקה, אוי לנו, ואנחנו שוכחים, לפעמים אתה אומר, שבוע אחרון נתתי צדקה, אולי נתתי שקל למישהו, משתים לך. לא, צריך יותר מזה. צריך לחשוב על השני הרבה עם הדור שלנו, צריך הרבה לחשוב על השולחן. שהצדקה סימן לצדיק, זרע אברהם אבינו, שנאמר כי ידעתיו אשר צווה את בניו לעשות צדקה, ואין כיסא ישראל מתכונן ודת האמת עומדת אלא בצדקה. ועכשיו אנחנו מודים מפה לארגון בעזרת השם, שהוא מנסה להעמיד את כלל ישראל, מנסה להעמיד את הרגליים של כל אלה שמועדים, וכל היום הוא עוסק בצדקה. לתת, לתת, לתת. לא בדבר מסוים, בכל דבר. באמת זה ככה. רואים יהודים, קשה להם פה, קשה להם שם, קשה להם זה. כל מה שקשה, מנסים לעזור. אומר הרמב״ם, אין כיסא ישראל מתכונן, ודעת האמת עומדת אלא בצדקה. שנאמר, בצדקה תיכונני, ואין ישראל נגאלין אלא בצדקה. שנאמר, ציון במשפט תיפדה ושבר בצדקה. לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. רחמנות יש כאלה? רחמנות. סיפר הרב אמרמי, יום אחד הוא ישב עם אישה אחת, שהייתה חולה, הרופאים אמרו לה, יש לך כמה ימים, אולי אפילו פחות. והיא נסעה לרכב של 700,000 שקל. היה לה כמה מיליון בבנק, כבר עובר משם. ובקאמים היה... אז הוא דיבר איתה, אמר, תראי, בעזרת השם, תתני לתורה, עץ חיים אלה מחזיקים בה. תתני לתורה, הוא אומר, אולי, עוד 40 דקות הוא דיבר. והיא הוציאה לו 50 שקל. האישה כזאת עם הבלי של הרכב בחצי שנה להחזיק כל אל הפרחים שנה שנה עם הבלי של הרכב רק עם הניצוב שהיא עשתה במרפסת האחורית שהיא לא נוחה שם כמה שנים היא צדיק שהיה גר תקופה בארצות הברית ואז הוא עבר לגור פה בירושלים היה אחד מראשי ישיבות המשגיחים הגדולים פה בירושלים בסדר? אז הוא סיפר שיום אחד, התקשר אליו יהודי מארצות הברית, שהיה לו בבן 50 מיליון דולר, לא הרבה, לא הרבה. 50 מיליון דולר. חיים צייצ'י. היה לו בבן 50 מיליון דולר. היהודי הזה היה יהודי ערירי. לא התחתן ולא היה לו ילדים, לא היה גלמוד. הוא היה בן 90, והוא הכיר את הרב כשהוא היה בארצות הברית, שהוא יהודי טוב, בצדיק, בחסיד, וישר ונאמן. אז הוא אמר, כבוד הרב, אני לא סומך על אף אחד, אני רוצה שתבוא איתי לעורך דין, שאנחנו נחתום, שאחרי שאני נפטר מן העולם, אתה לוקח את הכסף שלי ועושה איתו צדקה. הוא היה נפלא ביותר. אבל הרב אמר לו, שככה, יש לך עכשיו רובה. הרובה הזה, הוא יכול לראות ל-100 קילומטר. אבל אתה שם לו מחסום, והוא יורה רק ל-חצי קילומטר. לא חבל? הכסף הזה יכול לתת לך תועלת בעולם העליון פי אלף. אם תיתן עכשיו משהו, למה אחרי שתמות? אחרי שתמות, כאילו משמים יגידו, כאילו, מה חוכמה? מה יעשה? כל כך חוכמה? שהוא לא נותן את זה לעבודה זרה, נותן את זה אחרי מותו, תודה רבה כפיים. זה זכות, אבל בסדר, יפה שיש לך הבנה, אבל כל פנים זה לא אותו דבר. תן מחיים, 50 מיליון דולר, תן עכשיו 40. תשאיר 10, מה אתה עושה? אתה בן 90, תאכל את הכסף. כל יום תעשה ארוחה, תאכל כסף. זה לא ייגמר לך, מה שלא תעשה. תן משהו, תן 5, 10. מיליון דולר, משהו. אז הוא אמר לו, כבוד הרב, אפילו שקל. הרב, אני ככה, אני. אפילו שקל. אני רוצה לשכנע אותו, והוא לא היה מוכן. היהודי הזה,
זוכר את הסיפור? טוב, מזעזע מאוד, מכיר? מזעזע. היהודי הזה מספר, הרב זייצ'יק סיפר, שאחרי 5 שנים קראו לו מהקונסוליה האמריקאית. אמרו לו, כבוד הרב, אתה חתום פה על הצוואה שאתה אפוטרופוס. טוב, הוא אמר, בסדר, אני מגיע. הוא אמר, יופי, עכשיו נוכל להחזיק עולם התורה, 50 מיליון דולר. שמעתי שכל חובות עולם התורה זה כמה עשרות מיליוני דולר. אז יש פה 50, נכסה הכל. כל הישיבות יפרחו, הכל נפלא ביותר. בקיצור, הוא מגיע, ואז אומרים לו שם, תראה, כתוב פה שהתרומה זה ללומדי בייבל, תנ"ך. הוא אומר, לפי החוקה האמריקאית, בייבל, לומדי בייבל זה הנוצרי. אז בקיצור, אמרו, הכנו פה כמה מועמדים, אתה יכול לבחור אחד מהם, שהם... להם תלך התרומה. אז הוא אמר, לא, אבל אני הכרתי את הבן אדם, הוא מינה אותי. אני אומר לכם, לא לזה הוא התכוון. אמרו, לא, אין מה לעשות, זה הכל. וכל הכסף הלך לסטרה אחריו. אז זאת אומרת, האדם הזה יכל לבדות את עצמו מנשחת. כן? צדקה תציל ממוות. אני חושב שמשה רבנו אמר, כי יגורתי מבני האף והחמה. אף זה דבר שאפילו משה רבנו פחד. ומתן בסתר יכפה אף. זאת אומרת, זה יכל להציל אותו מכל דין שמיים. והאדם הזה הפסיד. כל פנים מרצון שנזכה להיות במידת הענווה ולתת צדקה כפי כוחנו. בעזרת השם להתחזק, להתחזק. יהי רצון שכל מי ששומע אותי עכשיו ידע לו. אני אומר לכם, גלוי, אני אגיד, היה פה פעם יהודי שהיה תמיד. והוא, אכלתי, פה יש כולל, כל שישי כמה שנים, ויש פה פעילות. יכלתי להגיד לו, תביא, תעזור. אבל אמרתי לו, תקשיב, יש לך קרובי משפחה? יש סדר בנתינת צדקה. אז אם... המעלה העליונה זה לתת לבני תורה, אבל אם יש לך בני תורה שהם גם בנים, חתנים, קודם כל תן להם. כי אני אהיה בינך קודמים. אז הוא אמר לי, יש לי. אז אמרתי לו, אל תיתן לי שקל, תן רק להם. אם יש לך ככה משהו שבמילא לא ילך להם, בקטנה מה שנקרא, בסדר, תקבל. אבל אם אתה נותן משהו קבוע, אני מלמד אותך מה אתה צריך לעשות, אני לא פה עם אינטרסים לעבד לך זה שם את ההלכה. אז אני אומר את זה ברור, כל מי ששומע, ייתן לתורה, ייתן לעניי ביתו, כל אחד ייתן לעניי ביתו, זה הכל נפלא. ואם אין לו עניי ביתו, יחפש ישיבות טובות, שיסכים בהם התורה לשם שמיים, ומדושה וטהרה, מרצון שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו גאולת עולמים, ציון ומשפט תיפדה, ושווה בצדקה. מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפיוניון, שעלו מעלה מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא משאלות ליבם לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו ישכילו ויצליחו, יזכו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? אמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. תעזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.